אומר נתן, הכלל שכל אדם בכל זמן צריך שיהיה לו כמה וכמה עליות וירידות כל ימי חייו, כי אי אפשר לעלות מדרגה לדרגה אם על ידי ירידה שקודם העלייה, כי הירידה היא תכלית העלייה כמובן. אתה צריך לדעת את זה מראש, שתמיד יהיה ירידות. אבל מה לעשות? זה העולם הזה. אתה לא רוצה ירידות. בקש עבר על העולם הבא. למה זה שמה ירדה? כל רגע שאני שם קצת פה זה מבחינת ירידה. ואין דרך, הדרך בעולם הזה זה עליות וירידות, כל ימי חייו, כל ימי חייו. עוד מה שאתה נושב, תדע שיש גם רחמים, זה עוד התחלות השם. זה תשובה. אני כל ריבו ילידות, זה לטובתו. כשאדם מכל ירידה יעלה מדרגה לדרגה. אין מה לעשות, רוצה לעלות, אתה חייב לרדת. ואז לדעת שצריך להתחזקות גדולה. וגם עקשנות. להתחיל כל פעם מחדש. לשכוח את העבר. נגיד, עכשיו לא להתחיל, נתחיל מעכשיו. להתחלה חדשה. מעכשיו צריך לדבר את עצמי לשם. טוב, בסדר שמיה. יש לנו בדיחה, נכון? בדיחה חדשה. אפשר לתת חיוך, הקדם על הבדיחה. איזה... אחד פגש לחבר שלו שהוא תולה מודעה על האוטו שלו. שואל אותו, מה זה? הוא אומר, אני רוצה למחוא את האוטו. הוא אומר, מה כתבת? כתבתי אוטו יד שלישית. כתבת בעיות יש בו. אבל מי יקרה לך כזה מכונית? הוא אומר, מה אני אכתוב? טוב, אוטו יד ראשונה, צמיגים חדשים, מנוע, אבל הזמן. קיצור, נתן לו נוסק, טוב. אני שם פוגש אותו, אומר לו, נו, מה היה, מחרת את האוטו? הוא לא, חשבתי שאוטו כזה טוב, למה אני אמכור אותו? שאלתי אותו אצלי. הוא האמין לו, אה? טוב. זה בא לי מול ההזקה. סתם השמור. בדיוק עכשיו שמעתי חידוש. האמונה כמעט היא הכל לטובה. כי ודאי זה האמונה. האמונה שהכל לטובה. אז פה רב נתן מברסלב חות מטלה על אחי חזק אותנו. עיסוקים גדולים מאוד. אמרו לי כבר, מה, תסיק עם בן אדם לחברו, כולם כבר שבורים, תגיד כבר משהו מחזק. שמה שמה זכינו קצת ככה, מה עשה א', אמרו לי, לא, תסיק, אל תמשיך. למרות ששמה שמה, הלכתי לבית האסורים להגיד שם שיעור, בבית האסורים, ברמלה, שאלתי אותם, תגידו, מישהו פה יושב בגלל שהוא מחלל שבת? אבל לא יושב כזה. מישהו פה יושב בגלל שהוא לא עניין תבילין? אבל לא יושב בצוהר בגלל שהוא לא עניין תבילין. אמרתי להם, כשמורה עשה בצוהר, ברע בצוהר, עשה אותו,
הוא קובע כמה אדם יישב, הכל בגלל בן אדם לחברו. מי עשה את זה בצורה? כשבוך הוא. מי קובע כמה זמן אדם יישב? כשבוך הוא קובע. השם הוא שופט כל הארץ. אז טוב, אז אני שמעתי שזהו, אני אפסיק, הפסקתי. טוב? אז עכשיו מצאתי היום על זה השם, פעלתי לשם, שאני אמצא הדיבורים של היזוק, אז מצאתי. קוטע הלכות מלא היזוקים, כמה שלומדים, מוצאים עוד ועוד. בדיוק היום יום הולדת של רבי נתן ברסלב. הוא נולד בט"ו בשבט. כן, רבי נתן, מזל טוב לרבי נתן ברסלב, קוראים לי מזל טוב. מזל טוב, רבי נתן ברסלב. שמעתי איזה יהודי, קוראים לו הרב אלפרין, אמר שט"ו בשבט זה שני דברים שם אחד. דבר ראשון, שזה עניין של הבדלה. דבר שני, זה התחדשות. צמיחה מחדש. מה זה הבדלה? כי הרי ט"ו בשבט, חז"ל אמרו שזה הזמן שמבדיל לדעת את כל יש למעשות, כל ה... שמה ששייך לעצים, כל ההלכות שייכים לעצים, איך יודעים מתי... אז ט"ו בשבט זה לא שנה לאילנות, אז תלוי מתי נטעו את האילן, כי זה יודעים איזה שנה של מעשות האילן הזה, וכו', הכל זה הולך לפי ט"ו בשבט. אני רוצה שט"ו בשבט הוא המבדיל, ההבדלה, בכל העניין של מתי זה נקרא עץ ישן, מתי עץ חדש וכו'. וגם זה יש לתחילת הצמיחה. אז אמרתי שזה שני הדברים, זה באמת ככה, זה בעבוד את השם. שאדם צריך לעשות את ההתחלה החדשה, להתחיל לצמוח. זה רבי נתן מברסלב שנולד בט"ו בשבט, שהוא משקה את כל האילנות, משקה אותם במים, התחזקות, התעוררות. טוב, רבי נתן כותב, ככה. אומר שיש קושיות שהמלאכים ביקשו, שקטרגו על בריאת האדם. מה האנוש שתזכרנו, שמה שעבר ביום חמישי הייתי בבסיס צבאי, אמרתי שם שיעור. היו טירונים, שאלתי את המפקד, אומר להם טירונים, ופעם שנייה שאני הולך לבסיס שם. אז טוב, טירונים, אני אגיד להם שיעור לטירונים. החלתי אותם ככה, על אהבה ועזרה, וממש... אופן, גם אנחנו היינו פעם טירונים. אז דיברתי איתם גם על בן אדם לחברו. ואמרתי להם שכשבוך הוא מעניש באנשים כבדים, חזקים מאוד על כל העבירות של בן אדם לחברו יותר ממה שבן אדם למקום. אז אחד החיילים שאל אותי, מה העומק שבזה? אמרתי לו, מאוד פשוט. ממש פשוט, אמרתי לו. אם הכשבוך הוא, כל הצורה היה שנלמד פה תורה, ונלמד ונתפלל, בשביל מה בעלת העולם? היה משאיר אותנו למעלה, עולם הנשמות, שם אין משכנתאות, אין שכירות, אין מיסי עירייה, אין ארנונה, אין הוצאה לפועל, אין שם, אין שכנים, הלכות שכנים, אין שום דבר שם. שם אין הפרעות, אפשר ללמוד להתפלל, אפשר ללמוד להתפלל, בלי סוף. ואפשר לקיים את התורה ומצוות, מה יש? אפשר לשמור שבת שם, הכל אפשר לעשות שם. ועובדה, אמרתי לו, שכשמשה בן עלה לשמיים, במלאכים, אמרו לה, כשבוכו, למה אתה נותן תורה לבני אדם? שמה אתה נותן תורה לבני אדם? את התורה תיתן פה על המלאכים, נעו אותך לשמיים. אז כשבוכו אמר למשה, תחזיר להם תשובה. כל השאלות ששאל אותם משה רבנו, כולם בן אדם לחברו. לא שאל אותם, תגידו, אפשר פה לשמור שבת? כן, אפשר לשמור שבת שם. לעניית תפילין, אפשר לעניית תפילין בשמיים, למה לא? כל המצוות בן אדם למקום, יכול לקיים אותם. תעתי בציצית, תעתי בציצית, מה יש? מה יש? מלאך יכול לתת בציצית, תהיה לכם ציצית, מה יש? כל מה שאל אותם, הכל בן אדם לחברו. מה? יש לכם אבא ואמא, יש לכם כיבוד אביהם, יש לכם פה יצרה של גנבות, יש פה בנקים אולי, לא תגנוב, לא תרצה, מה? כל השאלות שאל אותם זה בן אדם לחברו. אז רואים שמשה מה שהכריח אותם, וניציע את המלאכים, שייתן את התורה פה לבני אדם, בגלל שהתורה צריכים לקיים אותה בן אדם לחברו.
ודאי צריכים גם כן את המצוות בין אדם למקום. זה לא שאנחנו אומרים זה עיקר, זה תפל, זה לא נכון. כל מצווה מצווה חשובה, וכל מצווה מצווה עיקרית, וכל מצווה מצווה צריכים לקיים אותה בשלימות. לא שלא מבינים בכלל מה הכוונה של הקדוש ברוך הוא בכל המצוות. כמו שרבי נתן כותב, וסרבי מכריע זידים כותב, שאפילו מצוות בין אדם לחברו, מי יכול להבין אותם? למשל, יש הלכה, שמי שמשאיל לחבר שלו, למשל, אתה משאיל לחבר שלך, שור לעבוד בו. שאלת לו, בחינם. שור לעבוד בו. אז השואל, חיה בכל. מה שיקרה לשור, אתה צריך לשלם לבעל הבית. אבל אם הבעל הבית, הוא בן אדם טוב, עם לב טוב, אתה יודע מה? אני אבוא עם השור, אני אעזור לך לעבוד. במקרה הראשון, אתה הלך רק את השור. הוא לא הלך לעבוד איתך. אז אתה חייב בכל מה שיקרה לשור. חייב, נכון? חייב בכל. אבל אם בעל הבית, אמר, אתה יודע מה? יאללה, אני אבוא, אולי אתה לא תדע סדר עם השור, אני אעבוד איתך. הוא בא ועבד איתך, בקיצור, הזכיר את עצמו גם אליך בחינם. חינם. הוא הביא את השור ואת עצמו, עובדים אליך בחינם. עכשיו יקרה משהו לשור, אתה פטור. מי יאמין את זה? בגלל שהוא התנדב לעזור לך, אז בגלל זה אתה נהיית פטור? מה זה? היית צריך להיות חייב כפול ומכופל. אנחנו רואים שלא מבינים בכלל. גם במצוות אדם לחברו לא כל כך מבינים. וגם אנחנו לא מקיימים אותם בגלל שאנחנו מבינים. בגלל שמבינים שזה באמת טוב. קיימים אותם בגלל שהשם ציווה אותנו. אז מתי שאנחנו לא... ואני אשור ויגיד לא. העיקר זה מצוות אדם לחברו. לא, אחר שלא מגיד כזו מילה. זה טעות ואסור להגיד דבר כזה. כל התורה היא חשובה ואנחנו לא יודעים... כמו שהמשנה אומרת, הווה זהיר מצווה קלה כבחמורה, שנתן יודע אם עדיין שכרה של מצוות, אתה לא יכול לדעת מה יותר חשוב. אנחנו מסבירים את העניין שהקדוש ברוך הוא, בכל אופן, כן מעניש יותר, זה מציאות, שמעניש אנשים יותר כבדים בין אדם לחברו. ואחר כך חשבתי היום בהתבודדות, פשוט חשבתי הסבר פשוט לזה. כיוון שכשאדם, שיש לך עסק עם בן אדם, שפגעת בו, הוא מקביד עליך, אתה מקביד עליו, זה לא משנה מה. יש עליך קטרוג. וכל הזמן יש עליך קטרוג. כשאדם חטא ואדם למקום, בסדר, יש אומנם נברא מלאך שבא לקטרג עליך, אבל זה, הוא בא מקטרג, וזהו, נרשם בפרקס שלך, וזהו. נרשם בפרקס שעברת חלף שלום, חלף שלום, הילדת השבת, לא הילדת התפילין, שם, בסדר. זה בכל רגע עומד לקטרג עליך. וכשאדם יש לך עם בן אדם, כל הזמן שהבן אדם מצטער באיזשהו אופן, שהוא מקביד עליך, אתה מקביד עליו, לא משנה מה. כל רגע עולה קיטרוג עליך. בגלל זה אדם, כל רגע יש לו קיטרוג, אחרי כל הזמן הוא בעונש כזה, יש עליו דין, כל הזמן יש עליו דין. ולעכשיו גם מובן הסיפור שהחידה מספר, חידה עליו שלום מספר, מעשה, ומביא אותו כמה פעמים בספרים שלו, ובספר אחד, שקוראים לה ספר על ישור, להביא אותו ארבע פעמים באותו ספר. להביא סיפור ארבע פעמים באותו ספר? זה מובן בשכל, מה? אדם יכתוב ספר, יביא אותו סיפור ארבע פעמים. החידה מסביר את עצמו למה. אומר, בגלל חשיבות הדבר הזה, בגלל זה הבאתי אותו כמה פעמים. מה היה מעשה? מעשה שהוא האור החיים הקדוש היה באיזה מקום, והיה שם איזה עשיר מכובד, עשיר, שפגע וביזה תלמיד חכם. טוב, בסדר, כבר נגמר הכל, נהיה בסדר, נרגע הכל. הרחיים כזה שניגש לתלמיד חכם, וביקש ממנו, תמחה לעשיר הזה. אז כן, הסביר לו, נו, תדעו אותו כף זכות, תמחה לו. אז התלמיד חכם אמר לו, הרחיים הקדוש, באותו רגע שפגע בי באכלתי אותו. הרב הקדוש שאמר לו, באמת? הוא אומר, כן, באותו רגע, ממש באותו רגע. הוא התפעל מאוד מזה, והוא ככה, אני שאל את המאה, שאותו רגע, מהלת לו, כן, הוא אומר, באותו רגע. אז הוא הסביר לו, התלמיד חכם הסביר לאור החיים הקדוש, היות וכתוב, שיהודי עושה עבירה, היא מכבידה על השכינה הקדושה. כל העבירה של יהודי, היא מכבידה מאוד מאוד על השכינה הקדושה. יש צער לשכינה, צער כשבוכו. זה על השכינה הקדושה. הוא אומר, אם אני לא אמחל לו, אז יוצא שהעבירה הזאת נשארת עליו, וזה מכביד על השכינה. הוא אומר, מה שלמדתי את זה, אתה מתחרם אמר,
אז אני מיד משתדל למחור לכל בן אדם שפוגע בי על המקום שלא יצא לשכינה. וגם אני משתדל לעשות תשובה כל הזמן. שזה העניין הזה שאדם צריך לעשות כל יום שעה התבודדות, לעשות כל יום תשובה על העוונות של אותו יום, שלא יכביד הרבה הזמן על השכינה. שביד יעשה תשובה ולא יצא את השכינה הקדושה. אבל זה הוא התפעל ממנו, שאמר לו, שמיד מחלתי לו, מיד מחלתי לו. מיד מחלתי לו על המקום. אז זה משדע שכל אחד צריך לדעת שהוא חייב למחול לכל אחד מעם ישראל. כל אחד מעם ישראל. מישהו אתמול שאל אותי, הייתי בנהריה בשיעור, ומישהו שאל אותי, מה, איך אפשר למחול? יש כאלה דברים שעושים לך שקשה למחול. קשה מאוד למחול. אז אמרתי לו, תראה, באמת בלי אמונה אי אפשר למחול, אי אפשר למחול. בשביל למחול צריך פשוט להסתכל באמונה על הכל. מה נפשך? אם אתה מאמין שמה שקרה לך זה מהקדוש ברוך הוא, מי עשה לך מה שעשה לך? מי? מי ביזה אותך? הקדוש ברוך הוא. מי גנב לך? הקדוש ברוך הוא רצה שיגנבו לך. הכל זה הקדוש ברוך הוא. מי ציער אותך? הקדוש ברוך הוא רצה שיצערו אותך. מה שקרה? לא משנה מה. לא משנה, דבר הכי נורא. מי עשה לך את זה? הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין שזה הקדוש ברוך הוא, אז אתה חייב למחול. אם אתה לא מוחל, פירושו אתה לא מאמין שזה הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה פלוני עשה לי. אין פה שלושה אפשרויות, יש רק שני אפשרויות. אתה מאמין, אז אתה צריך למחול. אתה לא מוחל, אתה לא מאמין. אין שלושה אפשרויות. אם אתה לא מוחל, סימן שאתה לא מאמין. לא מאמין. מה נפשך? אם אתה מאמין באמונה שלמה, שמה שקרה לך זה הקדוש ברוך הוא עשה לך, מה אכפת לך דרך מי הקדוש ברוך הוא? עשה לך דרך מוישה, דרך שרה, דרך יצחק, דרך רבקה. מה זה משנה לך תלמיד? שלך, מי עשה לך? הקדוש ברוך הוא. ויש לך חשבון עם הקדוש ברוך הוא. לא חשבון שאתה תשלם לו. חשבון שאתה יודע שמה שהשם עושה לטובה, אתה עושה תשובה, אתה מכניע את עצמך. זה מתהפך לך הכל לטובה. ואם אתה אומר, לא מוכן למחול, אז אתה אומר, לא, פלוני עשה לי, לא הקדוש ברוך הוא עשה לי. אז אתה לא מאמין בשם. אם אתה מאמין, אתה מוחל. אתה לא מוחל, אתה לא מאמין. אין שלושה אפשרויות. ככה עניתי לו, כי הוא אמר לי שאם אבא למשל עושה צער כך וכך לילד שלו, אמרתי לו, את נתק את זה מהאמונה. זה לא משנה מה אבא עשה, נכון, אתה צודק, הוא לא עשה טוב, הכל טוב. אבל הבן אדם שקרה לו מה שקרה לו, הוא בא, הבן אדם מאמין? כן. מה הוא צריך להאמין? שמה שקרה לו זה הכל על פי דין ומשפט מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רצה. אין פה הפקרות, יוצא שכאילו קורה בעולם דברים שזה לא בשליט הקדוש ברוך הוא, לא בשליט הקדוש ברוך הוא, אף שלום. זה לא הקדוש ברוך הוא רצה, זה אבא עשה, זה סבתא עשתה, זה כאילו לא בשליט הקדוש ברוך הוא, אף שלום, הוא לקח חופש, הלך להתפלל וללמוד תורה, אין לו זמן עכשיו להתעסק עם הבני אדם, הוא רוצה לא יבלבלו לו את הראש, הוא שם ללמוד תורה בשקט, זה לא בן אדם, זה הקדוש ברוך הוא, אף שלום, אף שלום, אף שלום, לומד תורה ומתפלל ועושה הכל וגם משגיע על כולם בעד אז כשבוכו עושה הכל בתחת כשבוכו לא לוקח חופש אף פעם, אוי בבוי לנו אם קח חופש לשנייה אחת, אוי בבוי לנו כשבוכו תיקח חופש לשנייה אחת, אוי בבוי לנו אני אומר את זה לשון אירוניה אי אפשר להסביר כי אנשים לא מבינים הוא אומר לא, ואם אבא עשה ככה אני אומר שיעשה מה שיעשה אתה מאמין שמה שקרה זה על פי דין ומשפט? על פי דין ומשפט, נכון, לא נעים להגיד את זה, אבל מה לעשות? אם אדם מאמין שזה על פי דין ומשפט, והקדוש ברוך הוא רצה, גמרנו, ודאי מי שהפושע והחוטא, זה שמזיק, זה שגונב, זה שמצייר את האנשים, אוי לא בעולם הזה, בעולם הבא, אפילו יש דברים שאדם עושה אותם, אפילו אם יעשה תשובה, לא קלה תשובה, יש דברים שאדם, בפרט בן אדם לחברו, שהתשובה קשה מאוד, לא פשוט שעשה תשובה. אמנם הכל אפשר לעשות תשובה, אבל לא אשר שדם בקלות, אחרי שעשה מה שעשה, שבקלות עכשיו יבוא הסדר היום. יש דברים שאדם עשה אותם עבירות, שהוא צריך עכשיו להתייגע ולעמוד, עד שיזכה תשובה. אמנם החוטא והפושע, ודאי, אוי לו בעולם הזה, אוי לו בעולם הבא. אבל אנחנו מדברים עכשיו לא על הפושע, לא על זה שפוגע, לפוגע, על הנפגע. הנפגע, הוא צריך להסתכל, מי פגע בו? הקדוש ברוך הוא. רצה שיפגע, על פי דין ומשפט. קרה שם רצה. אז מה אכפת לך דרך מי? ודרך מה? ודרך איזה סיבה? מה זה משנה לך? לכן את המקל הזה, הסיבה הזאת, תמהל לו.
זה לא מעניין אותך בכלל. הוא תמחל לו. תמחל לו, תרחם עליו. כמו שסיפרנו בזוהר, על אותו יהודי שעשה לו כשברו שני ניסים, אחד אחרי השני, אמר, כל מי שפוגע בי, אני מוחל לו מיד. ואם אני לא יכול למחול לו, אני לא עולה על מיטתי עד שאני מוחל לו. לא עולה לישון עד שאני מוחל לו מחיל הגמולה. ולא עוד, אלא מאותו יום ואילך, אותו אחד שפגע בי, אני עושה לו טובות. זה מראה שהוא מחל לו מחיל הגמולה. הוא מסוגל לעשות לו טובות? כאדם, הרגע שהנקמה, רק רוצה לשמוע עליו שקרה לו משהו. ואבי לא אומרת, אני מוחל, אבל בלוח הלב שלו, מה... אם הוא ישמע שקרה לו משהו, הוא ישמח, שמחה גדולה. לא רק שהוא מחל לו. מחל לו פרושו שהוא רוצה שיראה לו רק טוב. הוא מוכל עוד להתאים לו. עוד באותו יום היו עושה לו טובות. מחר רבי אבא ואמר, גדולים מה עשה של יהודי זה. נאה לו שכשהוא עשה לו נס, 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 נס. ומוחל, זאת להיות חומל. אם כל אחד מעם ישראל ילמד את השיעורים האלה, ויגיד באמת הרי אני מוחל במחילה גמורה, ממש במחילה גמורה לכל עם ישראל, אז השם יחמול עלינו מיד. ואתה יודע אחד שהוא מוחל, השם חומל עליו, ואם כלל ישראל תהיו למחול אחד לשני, אז ממילא לא יהיה כעיקר, עיקר הקיטלוג, כמו שהסברנו, זה רק בגלל שיש עדיין בין המחברו, אבל אם כל אחד מוחל, אני מוחל על הכל מה שעשו לי. בכל גלגולי, בגלגולי, מוחל על הכל. אז ממני אין שום דין על שום בן אדם. ואם אתה גם תעשה, ממך אין שום דין על שום בן אדם. ואם את תעשה, ממך אין שום דין על שום בן אדם. השום עם אחד מעם ישראל. אז ודאי שאין שום דין, אז השם יחמול עלינו. ויחמול עלינו מהר מאוד, ויגאל אותנו מהר מאוד. להכניס את זה עוד קצת בעם ישראל, עוד קצת. שכל אחד יגיד, אני מוחל באמת בלב שלם לכל עם ישראל. בכל הגלגולים, כמו שכל הנוסח הזה שאמרנו. יגיד, אני מוחל בלב שלם. לכולם, ממש באהבה, רוצה שכולם יראים רק טוב. כולם, לא משנה מה עשו לי. מוחל להם, מבחינה גמולה. כי מה שעשו לי, זה השם עשה שיעשו לי. זה השם, הוא עשה לי. הקשבורו שלו חשבון איתי. והוא סגר איתי חשבון. דרך פלוני, דרך אלמוני, דרך אלמוני. מה זה משנה לי בשביל מי? בשבילי זה, זה הקשבורו רצה, יש לו חשבון איתי. והוא רצה לסגור חשבון, הקשבורו. אז מה השם יכול לעשות? לקבל את הכל באהבה. לעשות עוד תשובה, להכניע את עצמי, לעשות עוד תשובה, להכניע את עצמי. עוד פעם, כמו שאמרנו אז, ואנחנו חוזרים על זה עכשיו, עוד קצת. טוב, יאללה, אני אגיד לכם שוב שהתחזקות, יאללה. לא אצטרך איתכם. עכשיו יגידו לי, עוד פעם, חזרת, ואין לך ברום. מה אני אעשה? נזכרתי שהמלכים שאלו, נזכרתי בצבא, נזכרתי בבית סוהר, מה אני אעשה? לא, נעשה, ככה שאני רוצה. השם מחליט איזה דיבורים להגיד בשיעורים. מה לעשות? בסדר, אתם לא כועסים עליי, כן? אז המלאכים אמרו, מה אנוש כתזכה לנו? מה הטענה שלהם הייתה? אמרו, כי עתיד למחתה כמך. הוא לא הגזה כמך. הרי הבן אדם עתיד לעשות חטאים, ולהרגיז אותך את הקשבוכו. ככה המלאכים אמרו לקשבוכו, בשביל מה לך לבוא בן אדם? הוא יעשה חטאים, הוא יעצבן אותך, הוא ירגיז אותך. בשביל מה לכם לבוא בן אדם? אז מה השם בא חישיב להם? בחי לחינם, נקראתי רחום וחנון. כך יש בואו ישיב להם תשובה. מה? אני לחינם קוראים לי רחום וחנון? אז יחתאו, אני ארחם עליהם, חנון אדם. ונתן פה שואל שאלות נפלאות, מתוקות מאוד. שבאמת, עם השאלות האלה נוכל היום להבין את ההתחזקות שנתחזק היום. שואל רב נתן, לכולת המוח, מה, המלאכים לא ידעו שהוא יושב בך רחום וחנון? המלאכים מכירים את הקשבוכו. מה, הם לא ידעו שהוא מטיב ומרחם? הוא לא ידעו את זה? ידעו את זה. שזה המידה של הקשבוכו. שהוא מטיב ומרחם. על כל דרי מעלה בחסד בחינם. כל דרי מעלה, חיים בחסד חינם. הם לא יודעים את זה המלאכים. כל הזמן מטיב להם, הם לא יודעים את זה, יודעים את זה. אז מה התשובה שאלה להם? הם ידעו את זה, הם ידעו שהוא רחום וחנון, למה לא זאת הם שאלו שאלה? למה לא זאת שאלו, למה לך לברוא את הבן אדם? הרי הוא חיטה לפניך, הוא יכעיס אותך, הוא ירגיז אותך. וכמו שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, מה אמרו? שהם אוכלים בחינת נעמה דכיסופה, שהוא רק ברחמים מתת חינם. רבותינו אמרו שהמלאכים, הם נהנים מלחם בושה.
כי הם לא עושים שום דבר, הם מקבלים הכל בחינם. הכל בחינם. הכל מקבלים בחינם. לכן כל מה שהם מקבלים, הכל זה להם בושה. בגלל שהשם רחמן, אז כולם יודעים שהשם רחמן, השם חנון, כולם יודעים, גם המלאכים, כולם יודעים את זה. אבל למרות זה שהם יודעים שאנחנו בחנון, שאלו וטענו טענה אמיתית, אמרו, למה לך לברוא את הבן אדם? הרי הוא יטל פניך, הוא ירגיז אותך. כן? אז אומר רב נתן, כל קושיותם שקשו, כמו ממה נפשך, כאילו ממה נפשך, כי הם הבינו תכף שבריאת האדם הוא כדי שיקבל שכר במשפט, ולא יוכל נעמד כיסופה. לא יוכל נעמד זה כאן, להם כיסופה זה בושה. לא יוכל להם בושה. זאת אומרת, הם הבינו, הרק שבוכו, למה ברא את הבן אדם? שהבן אדם פה יקיים מה שהשם ציבה עליו, ואז על פי דיו משפט יהיה מגיע לו לקבל שכר. כי הוא עשה מה שהשם ציבה עליו, ואז מגיע לו שכר, כי הוא עשה. עבד, נתנו לו עבודה, עשה את העבודה, מגיע לו שכר, נכון? מגיע לו שכר. ואכן הם הקשו, אם כן, איך אפשר שיתקיים? כי הרי הבן אדם יחטא, ואם טובה שתמחול לו, רחמך, זאת אומרת, הם שאלו ככה. הבן אדם מזמין את השאלה בעומק יותר. הם ידעו שהוא רחום, ידעו שהוא חנון. וגם הבינו שברוך הוא ברא את הבן אדם, של מה? שהבן אדם יקבל שכר על העבודה שלו, נכון? עבודה שלו. והם שאלו אותו, מה נפשך? הרי הבן אדם יחטא. ואם תמחול לו, בגלל שאתה רחמן, אם כן, יאכל לחם בושה יותר גדול. כי לפני שהוא בא לעולם הזה, הוא אכל לחם בושה, כי הוא לא עשה כלום על זה. אבל עכשיו הוא יאכל לחם בושה יותר גדול, כי הוא חטא, ואתה צריך לחם עליו, אז הוא צריך שהוא יותר גרוע נהיה. אז בשביל מה בכלל כל הבריאה הזאת? בשביל מה בראת את כל העולם הזה? נהיה לחם בושה יותר גדול. הבנתם? כי למה? כי עוד יותר גרוע, כשהבן אדם, הנשמה שנמצאת בשמיים, מקבלת פרסים מהקשבוכו, אז נקרא לחם בושה, נכון? כי הוא לא עשה כלום על זה. טוב, מה עשה? אתה רוצה לברוא אותו פה, שפה יעשה מצוות ויקבל שכר. אבל גם הוא יחטל בניך, וכשיחטל בניך, אתה תרחם עליו, ותחון אותו, תמחל לו בגלל שאתה רחום וחנון, כי אם לא, אז תמית אותו על המקום. אם כן, יוצא שבסוף, אתה משאיר אותו בגלל שאתה רחמן. יוצא שעכשיו הוא אוכל לחם בושה יותר גדול, כי הוא חטא, ועכשיו הוא מקבל שכר על מה? אחרי שהוא חטא, אתה מקבל לו שכר שאתה מרחם עליו. הוא חוטא, ואתה עכשיו מה עושה? מרחם עליו. מה, אתה נותן לו עכשיו לחם בושה יותר גדול? שבן אדם עוד חוטא לפניך, ואתה עוד נותן לו מרחם עליו. אז זה לחם בושה יותר גדול, זה מה שאמרת הכותב פה. אם כן יוכל להעמד כיסופה בבושה גדולה יותר בבתחילה. כי קודם בריאתו לא חטא, ועכשיו חטא. ואתה מרחם עליו ונותן לו במתנת חינם, אם כן בושתו יותר מרובה, ולמה לך לברוא אותו? זו הייתה שאלה עמוקה של המלאכים. למה אתה מסביר? שמה לך לברוא אותו? אז יוצא שקלקלת יותר כאילו אבשלום, אומרים לך שבור כאילו אבשלום. רצית להציל את הנשמה שלא תוכל להם בושה, בסוף תוכל להם בושה יותר גדול, כי היא תחתה, ובסוף תקבל כל מה שתקבל בגלל שאתה מרחם. כי אם תלך איתו במשפט, אוי ובוא לבן אדם. אם הבן אדם הקשבורי ילך איתו במשפט, וואי וואי וואי. אם הקשבורי ילך עם הבן אדם במשפט, ואני בצדק, מי יכול לעמוד פניו? אם עבודו תשמור יעבי, השם יעמוד. אם השם ילך במשפט, אבל הוא צדיק הכי גדול, הוא יכול לצאת במשפט זכאי. לא ילך במשפט. אז מה, יוצא שבסוף, אדם יחטא, אתה צריך לחם עליו, ויוצא שמה, בסוף אוכל להם בושה יותר גדול, ככה שאלו עליו. אבל השם ברוך לא השגיח עליהם, וישיב להם, יחי לחינם, נקראתי רחום וחנון, היינו, רב נתן מסביר לנו, שישיב להם שאין אתם מבינים, משיגים דרכי. זה חשוב בשבילנו, שכל בן אדם פה שנופל בעצמות, בייאוש, בדיכאון, נופל, בגלל שהוא כבר חושב שהוא מבין את הרחב של הקשברוך הוא, וזהו, והוא נופל ביוש, נופל בעצבות, זהו. מחליט שזהו, עבוד המצב שלו. ככה אתה מחליט.
העיקר שנלמדת על עצמנו, אבל העיקר, כשברוך הוא אמר למלאכים, אתם לא מבינים את הדרכים שלי, כל הכבוד שאתם מלאכים, ופומדים כמו קרוב אליי, אבל אתם רחוקים, רחוקים להבין את הדרכים שלי. כי אבל פי שאני רוצה לבלוע אדם, כדי שיקבל שכרו במשפט, על פי כן בוודאי לא לחינם נקראתי רחום וחנון, כי ודאי לא יעזוב דרכי רחמיי וחסדיי מן האדם, אבל פי שנברא במשפט, כי עליו דייקה התגלו ריבוי רחמנותי וחנונותי, דווקא על הבן אדם שנברא פה, אמנם שיעשה מצוות וילך במשפט, אבל עד לבעליו התגלה יותר הרחמנות שלי והחננות שלי. כי על העליונים שאינם חוטאים, אין ניכר על ידם כל כך ריבוי רחמיו. כשהשם ברוך מרחם על המלאכים, לא ניכר. בסדר, כאילו בריאות שלו, והוא מזל אותם, וזהו, מה? בסדר, נכון שזה גם רחמנות, אבל גם חנון. כל מבין, זה בריאות שלו, והוא מפנס אותם. בריאות שלו, מה? אבל רק על האדם דייקה שעתיד לחתור, על ידו דייקה התגלו ריבוי רחמי עד אין קץ ותכלית, שבן אדם באמת שרק ירצה להאמין ברחמים של השם, הוא לא יתייאש אף פעם, ומכל מקום יחזור בתשובה, ומכל הירידות הוא יעלה, כמו שקצת נראה בשומת הלזבן. ובדי אי אפשר לכם להשיג זאת, איך יתנהג במשפט ובצדקה. כי משפט זה דין, וצדקה זה רחמים. איך? איך יהיה? אתם לא יכולים להבין את זה. כי אדם אומר, אם זה צדקה, אז עד הסוף צדקה. ואם זה משפט, עד הסוף משפט. כמה מלאכים חושבים, מה? וכמה גם בני אדם שנופלים בייאוש, ככה חושבים. שהשם הולך במשפט, וזהו זה, אם זה משפט, אז זה חטאתי, אז זהו. אמרנו, נגמר, חטאתי. אז אדם נופל בייאוש, עשיתי כאלה עבירות, נפלתי איפה שנפלתי, נכשלתי איפה שנכשלתי, אז הוא נופל בייאוש. כי הוא חושב שהשם ברוך הולך במשפט. אבל השם ברוך גם, הוא ברא את העולם, והוא שיתף מידת הרחמים, מידת הדין, והוא מעניק את העולם במשפט ובצדקה, ביחד. זה שאנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים, נכון. לא מבינים, אבל אנחנו צריכים לדעת שהשם מעניק את העולם, ואין סתירה. לנו יש סתירה, כי אנו, יש לנו מוח קטן. לחשבוכו יש שום סתירה. אתה צריך לדעת שהשם רחום והנון, ותתחזק, ותקום, תעשה תשובה, כי זהו נפלאות מים דעים שאי אפשר להשיג, וכו'. אני כבר רוצה לסעיף י' א', הלכה ארוכה, אני לא יכולה לקרוא את כולה, אז השם קצת נעיר בליבי שאנחנו נלמד רק חלק מהסעיפים. אומר נתן, הכלל, שכל אדם, בכל זמן, צריך שיהיה לו כמה וכמה עליות וירידות, כל ימי חייו. אתה צריך לדעת את זה מראש, שתמיד יהיה ירידות. עליות לא צריך להגיד לבן אדם, כי האדם רוצה שיהיה לו עליות. אבל מה שהוא לא רוצה, הוא לא רוצה שיהיה לו ירידות, אבל מה לעשות? זה העולם הזה. אתה לא רוצה ירידות, בקיש העבר על העולם הבא. זה כן, זה גיש תופס עברה, לא יודע כזה. אפשר לכתוב איזה תופס כזה. תמלא אותו עם פרטים, תגיש לו כשבוכו. לא רוצה, רוצה רק עליות. רוצה רק עליות? להביא אותך למקום שרק שעליות, זה בעיות. תעלה הנשמה למעלה, ואז יהיה לך רק עליות. אתה רוצה? אבל למה זה הנשמה ירדה? כל המציאות של הנשמה פה, כל רגע שהנשמה נמצאת פה, זה מבחינת ירידה. אתה משמרה בקריבי, כשבוכו משמר אותה, כי היא רוצה לעלות כל הזמן. כמו לא, שומר אותה, לא, את לא תעדי. אני שם של הבן אדם, אתה משמרה בקרבי, אני, כי לא רוצה להיות פה, בכלל אני לא רוצה עוד פעם לעזור בבוקר. לא רוצה לעזור. כמו לא, אתה כמו מחזיר אותה, ומשמר אותה, תשמעי פה. כל ציוד של הנשמה שבעולם הזה ירידה. כל ציוד זה ירידה. ואין דרך, הדרך בעולם הזה, זה עליות וירידות, כל ימי חייו, כל ימי חייו. מי שחושב, אולי פעם יהיה לו זקן לבד, יהיה פסיקות לו ירידות, שלא עכשיו יהיה לו זקן לבן, וגם אם הוא עושה שלג, גם יהיה, לא יעזור. כי אי אפשר לעלות מדרגה לדרגה, כי אם על ידי ירידה, שקודם העלייה. כי הירידה היא תכלית העלייה כמובן. מהמת אלו הירידות, הרבה, אדם עובר הרבה ירידות, הרבה, נכשלו
ונפלו מאות. למה אנשים נופלים? כי פשוט הם לא יודעים מה התוכנית. הם כל הזמן יש להם שאיפות לא מציאותיות. יש להם שאיפות, לא יהיה להם ירידות, לא יהיה להם ניסיונות. כל אחד אומר רק שיהיה לי קצת כסף. לא, אני לא רוצה יותר שיר. ויהיה לי שהוא דעת, שקט, אני שיב ללמוד. בלי בעיות, בלי צרות. אני בתוך ליבי מחייך, חיוך גדול מאוד. בתוך ליבי. לא יכול להגיד לו כלום, אני אשמור לו טובה. שלוש שאיפות. איזה שאיפות. בתוך ליבי אני מחייך. איזה שאיפות. הוא יכול לשאוף, גם אלא הוא להגיע לזה אף פעם בחיים. לא צריך, לא צריך להגיד לו שהוא להגיע לזה. בחיים הוא להגיע לזה. זה אין מה לעשות. בחיים הוא להגיע לזה. במקום של מה שמראה אותך בעולם הזה בכלל. שתעמוד בניסיונות, ותענה בירידות, ותתחזק מה שעובר לך, ותתחזק באמונה שהשם הוא רחום וחנון. זה השם אמר למלאכים, וכי להנה מקראתי הרחום וחנון. והם לא הבינו אותו, שאלו עם השאלה שלהם. אז מה זאת אומרת הרחום וחנון? משפט? לא, לא, לא. למרות שיש משפט אני רחום וחנון. אני עושה צדקה. וזה האמונה של הבן אדם צריכה להיות. שהשם רחום וחנון. מצידו המשתדל לעשות את המקסימום, ללמוד תורה, להתפלל, לעשות תשובה, לעלות. אבל הוא חייב שיעבור עליו ירידות. ובירידות הוא יתחזק עוד פעם באמונה, ברחמים של השם. ובתחנונים הוא יתחזק ויצעק לשם, ויבקש מהשם. הרבה נכשלו ונפלו, אומר רב נתן. רק בגלל זה, בגלל שיהיה להם הרבה ירידות. וזהו, באיזה שלב. זהו, גם נהיה להם השאלה של המלאכים. כל אדם נכשלנו, הם חושבים שנכשלו. ואם הם נכשלו, אז מה לעשות? מה? נכשלו, הם אומרים. אז זהו, אז הם מרים ידיים, נופלים ביוש. פשוט. כי פשוט יש להם את השאלה של המלאכים. הרי יש משפט. נו, אז מה? כמה? שיריך אף, אז נכשלנו, נכשלנו, נפלנו, נפלנו, ירדנו, ירדנו, כמה? כמה? כל הזמן שאתה נושם, תדע שיש גם רחמים, תעשה עוד התחלה חדשה. תחזק, תעשה תשובה. כי צריך אז התחזקות גדול. שבחינת עזות דקדושה. זה מה שהבן אומר, תורה כבית, שעדי עזות דקדושה זוכים לשמחה. כי הבן אתה מביא את ההלכה הזאת על תורה כבית, אבל אני, זאת אומרת, אני דילקתי מפה, דילקתי שם, רק בשביל תפוס כמה נקודות של התחזקות היום. כן? אז ממש לדעת, שזה אדם צריך להיות עזות דקדושה. שאדם, הוא נופל בייאוש, פרושו נפל מעזות דקדושה. הגמרא בביצה אומרת, מפני מה השם נתן את התורה לישראל? מפני שהם עזים. ובעז כנמר. ורב נתן מסביר, מה זה עז כנמר? לא עז בני כנמר נגד בני אדם, חד שלום. נגד בני אדם רק ענבה ושפלות. עז כנמר, כנגד היצרה שלך, כנגד הגוף שלך, כנגד התאוות שלך, כנגד... היצרה שבא להחליש אותך, כך שהיה לך את הכוונה, יאללה נפלת, ירדת, אז כאן השמר, אני מתחיל את התחלה חדשה, מהרגע הזה נולדתי מחדש, עושה את התחלה חדשה ורוצה להתקרב לשם, מחדש. זה בחינת עריכת הגלות של כלל ישראל. כי כלל הגלות הוא בחינת ירידה, שקודם העלייה, והנת מה שאמר השם התברך ליעקב, כשהיה צריך לירד למצרים, בגלות. מה אמר לו השם? אמר לו, אנוכי, ארד עמך מצרימה, ואנוכי עליך גם עלו. הגלות זה ירידה. אבל השם התברך הוא איתנו, גם בירידה, הוא גם יעלה אותנו. בפרט הגלות האחרון הזה, שעליו נאמר ותרד פלאים וכו'. בכל זה עובר על כל אחד ואחד בפרטיות. כי יש מי שאינו מתעורר בכלל לעלות מירידתו. שבן אדם שבכלל לא מתעורר, יש לו ירידה, נשאר בירידה, יושן, זהו נופל שם בשינה עמוקה. בכלל לא מתעורר בירידה שלו, השם שמו. ויש אם תעורר קצת, אך מריבוי ירידות שעוברים עליו לטובתו, כדי שיעלה מדרגה לדרגה, מה אתה אומר? הרי כל ריבוי ירידות זה לטובתו, שאדם מכל ירידה יעלה מדרגה לדרגה.
אין מה לעשות, אתה רוצה לעלות, אתה חייב לרדת. חייב לרדת. אז בריבוי הירידות, הרבה נפלו על ידי הירידות, כמו שהסברנו. רק צריך שתדע שצריכים התחזקות הרבה ועקשנות גדול בלי שיעור. כל הצריך לדעת שצריך התחזקות גדולה וגם עקשנות להתחיל כל פעם מחדש, לשכוח את העבר, להגיד אני עכשיו נולדתי, אני מתחיל מעכשיו, הרגע הזה אני מתחיל, עושה את הרה חדשה. מעכשיו אני רוצה לדבק את עצמי לשם. לא להציע את עצמי. מהחשבוכו. מעכשיו. שכל זה הוא בחינת עזות דקדושה. שמקבלים על ידי שמחה. שנמשך מבחינת נעשה ונשמע. כי רבנו שם מסביר. שעדי שאדם כל הזמן נמצא בנעשה ונשמע. אז זה הוא זוכר שמחה. ועדי השמחה הוא זוכר עזות דקדושה. חדוות השם עם המוסכים. השמחה היא נותנת עזות לבן אדם. חייל שאדם מופל בעצמות, מאבד את כל הכוח שלו. חייל עצמות היא השורש של כל הרע שבעולם. כל הרע שבעולם זה בא מעצמות. ככה בנת הכותב כותב הלכות. פחות הודעה הלכה דלת. ואותי לימד השם שעצמות זה כפיות טובה. למה אדם הוא עצום? כי הוא כפוי טובה. כל פעם שהוא עצום שיזכור, אני כפוי טובה. אם אני לא הייתי כפוי טובה, הייתי עצוב. הייתי מתחיל להגיד תודה רבה, ואתחיל עכשיו להגיד תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תצא מהעצבות שלך. גם פתאום לא יהיה, הוא עצוב, כי החליט שלא, המצב שלו לא טוב. תגיד תודה רבה על מה שיש לך. תגיד תודה רבה, אף פעם לא תהיה עצוב. למה אתה עצוב? כי אתה כפוי טובה. רואה מה חסר. אתה צריך לראות מה יש, לראות תמיד מה יש. ללכת עם תודה בהודעה. לכן שואל שכל הרע זה כפיות טובה. אז רבי נתן מסביר פה, אומר רבי נתן, ובזה יוכל להתחזק כל אחד מישראל, בכל עת. כי כאן נפילתו הוא מחמת שיודע שכפי משפט התורה חטא ופגם מאוד. וגם כי חיזק עצמו כמה וכמה פעמים, ושמח על חסדו יתברך שמו, ואחר כך עוד פעם פגם, עוד פעם נפל. וככה, אבל עם כל זאת אתה צריך לדעת שיש בכוח הצדיקים הקדושים הגדולים שהם זוכים לתורת השם, תפילת השם, בכוחם אם אדם מאמין בהם, מאמין בחסדו ורחמיו המרובים, כוח הצדיקים יכול לצאת ולצאת ולעלות מכל הירידות שלו, תמיד, ואף פעם לא יפול מיוש, תמיד יהיה בעבודה, נפל, ממשיך לנו לעבוד. עולה, ממשיך לעבוד, עושה התחלה חדשה, לא נופל אף פעם בייאוש. אף פעם הוא לא נופל בייאוש. כמו שאמרתי, אני לא מצליח להגיד לכם שום סעיף בשלמות, כל שקלות, כל התורה, שהיא ארוכה, אבל פה ושם כמה נקודות, על בית יכול להגיד עכשיו את כל הסעיף הזה. כן, פה רב נתן כותב, ננסה להגיד מה שנגיד. אומר רב נתן, זה מה שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, שלושה דברים באים בהסך הדעת. משיח, מציאה ועקרב. שלושה דברים באים בהסך הדעת. רמזו בזה שאין האדם לחשוב מיום לחברו. ואפילו משעה לחברתה. זאת אומרת, בזה שהכל בא בהסך הדעת, מציאה, משיח ועקרב. זה כבר מנת להסביר לנו. וזה לימדו אותנו שאדם לא יכול לחשוב משעה לשעה. מה אתה מתכנן מה שיהיה עוד שעה? מה אתה ביאוש כי אתה חושב שעוד שעה? מה אתה יודע מה שיהיה עוד שעה? אולי עוד שעה תזכה בפייס? אולי עוד שעה תמצא מציאה? מה אתה חושב? אולי עוד שעה יבוא משיעה? מה אתה חושב? אתה דואג עוד שעה? עכשיו, היום בכל זאת תשמע, עכשיו יש לך את השעה הזאת, תלמד, תתבלט, תחזק, תתשובה. כל שכן אתה דואג מה יהיה עוד חודשיים, עוד שנה, עוד שנתיים. אני שמעתי אנשים, מישהי בכתה וזה, עוד חודש וחצי, עם מלאת מקום, צריכה מלאת מקום לחזור, וכבר, לא ידעתי איך להבין אותה, אמרתי, טוב, עוד חודש וחצי, אני יודע מה יהיה עוד חודש וחצי, בנו של העולם, אולי תהיה מיליונרית בינתיים, אני יודע מה יהיה, רק דברים טובים אני חושב, לא יודע.
אולי תחליפי את המנהלת. אני יודע מה יהיה, יכול להיות עוד חודש וחצי. אולי מה שהם ירצו שהיא תחליף את המנהלת. אני יודע מה יכול להיות. אני יודע מה יכול להיות. עכשיו עוד יום זה אסור. על עוד שעה אסור לחשוב. לחשוב על עוד חודשיים, עוד שלוש, מה זה בכלל? מה? אז הבנת אומר, בזה שאמרו לנו, לימדו אותנו שאתם לא צריכים לחשוב, עוד שעה אפילו לא יכולים לחשוב. כי אפילו בכל רגע נעשים שינויים נפלאים, ומשונים מאוד מאוד לטוב. ולהפך, חס ושלום. גם להפך. גם את העקרב יש. כמו שכתוב, תפקדנו, בבקרים וגם תבחננו. ומי שמשים לב לזה, יכול לראות נפלאות הבועד ברך בכל עת ורגע. ויבין כי אין האדם יודע כלל מה נעשה עמו בכל עת ורגע. ויבין היטב אמיתת הפסוק רבות מחשבות בלב איש, בהצעת השם יתקום. כתיב אל יתהלל ביום מחר, כי לא תדע מה ילד יום. הוא כתיב לכל זמן ועת לכל הפס, מה יתרון העושה באשר הוא עומד. כי לא ידע האדם את איתו כדגים שנאחזים במצודה, ראה וכציפורים אחוזות בפה וכו'. איתו, אתה פה הביא לנו כמה פסוקים, כתיב השכר היא הרבה דברים, לא ידע האדם מה שיהיה, אשר יהיה מהרב, מי יגיד, ויגיד לו. חוזרנו באז בדברי רבותינו, ללמד דעת את האדם, שהולך וטועה במחשבותיו הרבים, שחושב בכל עת תחבולות רבות ודאגות שונות, בעניין פרנסתו ועסקיו, שזה העולם, וכולם להבל בריק. כי פתאום באים עליו השלום פגעים וצרות שלא עלו על דעתו שבינת הקרב. אתה חושב פתאום בא לו איזה הקרב. כי הקרב בא בעצי הדעת. הבא ונושך פתאום בעצי הדעת. לפעמים להפך שדואג על פנסתו והסתרכותו. הרבים, וזה באמת היום רואים את זה, הרבה אנשים באים אליי, הרבה מאוד אנשים. באים אליהם שאומרים שהיו עשירים ומה זה, איזה עשירות. ועכשיו אליהם להם, כלום אליהם, ורק חובות, ואיזה חובות, מספרים, איזה מספרים. היום יודעים, יש מחשבים, הם לוח ארוך, בגלל זה כנראה החובות גם גדלו, כי גודל המחשב כנראה, איזה מספרים, איזה מספרים. וזה הקרב, פתאום הגיע הקרב, הגיע מהאוצר הפועל, זה הקרב, הגיע משהו, הגיע הקרב, וסעדת. איתם הכל נופל. כל המגדלים פה פורחים מהאוויר, הכל נופל. כמו קלפים, כמו מגדל של קלפים. הכל נופל. ולפעמים להפך שדואג על פרסתו, והסתלחותו הרבים, עד שדאגתו מחלה חייו, כל כך דואג, מה יהיה, ומה יהיה. עד שמרוב דאגות, קיצור, נהיה חולה, מסכן, חולה בכל המחלות המצלן, לא בדאגות. הוא אומר, יש לו סוכר, וכל פעם מדאגות, כל המחלות באים מדאגות. הוא אומר, דואג, הסתרכותו ברבים, עד שדאגתו מחלה חייו, ופתאום בא לו ישועה, פתאום קבל מיליון דולר, אבל הוא כבר חולה, לא יכול להנות מהמיליון דולר. כי באמת היה, כתוב לו, מתחילה שנברא, שביום פלוני יקב את המיליון דולר. אם הוא היה לא דואג עד אותו יום, אז היה נהיה בריא, שמח, כשהם יגיע מיליון דולר, יכול להנות ממנו. אבל הוא מסכן כל הזמן דאג, עד שכבר כמעט מת, פתאום יקיע מיליון דולר. מה יעשה איתו? הוא השתמש בו לרופאים, מה יעשה איתו? נזכן הבן אדם. איזה צחוק, העולם הזה זה צחוק מאנשים. צחוק מאנשים, העולם הזה. ממש צחוק מאנשים. הכל בגלל שחסר אמונה, אמונה, כל הזמן מדברים אמונה. אמונה פשוטה שיש השם, אין כלום, זהו, זה נגמרו הדאגות, נגמרו המחשבות. יש השם בעולם. ידם לחי בני אמונה. ושזה אני אומר לאנשים, תוותר. תוותר. למדתי למישהו שממש יש לו בעיות 12 שנה אותה בעיות. למדתי מטר על האנושה הזאת ומאין אין לך כלום. רק עצמים ודאגות ולחצים ואני יכול לככה, אני יכול לככה בסכן. למדתי מטר, יאללה תעזוב, תמטר סעל השם יתן לך חתיכת להם טוב פעד אחרי מה שלווה בא, לא שלווה שם קוראים במקולת, שלווה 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 דואגים, זה, מעצבים, לא מחלבתי, אין לך זה. ומבזבז בינתם כספים, ראיתי אנשים, מבזבזים כספים על עורכי דין, יותר מה שצריכים לקבל. זה הדבר הזה.
ועצבים בבתי משפט. מה עשה לו, מה יצא לך? אמרתי למישהו, בדיוק שאל אותי, אמרתי לו, בוא תעשה חשבון. מישהו בא, לפני איזה שלושה שבועות בערך בא, אז הוא אמר לי שהוא רוצה, אשתו לקחת ממנו מזונות, הוא רוצה להוריד את המזונות. אז אמרתי לו, כמה היה לך עורך דין? אמר לי, זה סכום, לא יודע כמה, סכום איזה 15,000 משהו. ואם יהיה פתאום משפטים, כמה עליה משפטים? וגם זה כל זה ספק. אולי לא יורידו לך בבית משפט, לא? עכשיו, נניח שיורידו לך, בוא תראה כמה יורידו לך, 300 שקל? תעשה חשבון עכשיו כמה כסף תוציא? כמה שנים, קדימה. ועכשיו היא עצבים, והילד אתה תרגיש שהיא פגועה, שאתה לא רוצה אותה, ואימא שלה תחשוב. מה אתה מחפש עכשיו? לעשות 300 שקל, להוציא 10,000 שקלים על עורכי דין, בבית משפט, מה? אדם לא חושב. תחשוב, מה אתה עושה? וגם אם בסוף תרביה, מה זה שם? עליך את העצבים האלה? מה שכתוב לך תקבל מקום אחר, מה? הגיע אליי איזה יהודי מסכן, אבל השם מרחם, השם יציל. אז אמרו לי מיליונים וזה, מה זה? טוב, אני, מה אכפת לי עם המיליונים שלו? אמרתי עם הנשמה שלו. בסוף, רק הוא נכנס לי, אמרתי לו, החיים שלך מקוללים. כי הוא בשוק האפור. אמרתי לו, כולם מקללים אותך. אומר, מה אתה רואה את זה? אמרתי לו, רואה את זה בברור. החיים שלך מקוללים. אומר לי, אני בעצמות, אני בדיכאון, אני בייאוש, אני כל הזמן לחץ. אמרתי לו, אתה נושם זה נס. בכלל לא שקללים אותך כל יום. אתה ממש כואב לך ולחוץ ואין לך כל... אתה בכלל לא חי? תגיד נס, אתה בכלל לא שם. כולם מקללים אותך. אומר, אני עושה הרבה צדקות. אומר, מה אתה שואל? צדקות האלה יחפרו לך? אתה לא רוצה את הכסף שלך, לא רוצה ממך פרוטה. אתה רוצה שיעזור לך לחזור בתשובה? בבקשה. תראה, יהיה לך עוד עבודה קשה לחזור בתשובה, אתה לא? לפייס כל האנשים. אבל איך שלא יהיה, תתחיל? תתחיל? אם לא, זה שם ישמור. אז מה? כולם בטח מקנים בו, רואים אותו, איזה מכונית נוסע וזה. והוא מסכן. רק מאחל את זה לסוני הישראל הכי גדולים, מה שהוא מרגיש ומה שהוא סובל. וכולם בטח מקנים בו, וזה עשיר וזה. איך העולם הזה מצוחק על אנשים, העולם הזה צוחק על אנשים, עושה בהם קרקס, עושה מהעולם הזה, היצרה עושה להם, מה שעושה להם היצרה. אז פתאום השם מזביע לו איזה מיליון דולר, כמו שאמרתי. למה? כי אמרנו מציאה באה בעשה הדעת. מה זה מציאה? פתאום מיליון דולר, ירושה, פייס, משהו, מציאה, מיליון דולר, עשה הדעת. אז מה? הקרב בא בעשה הדעת, והמציאה בא בעשה הדעת, אתה לא יכול לתכנן את זה, זה פתאום מגיע. זה פתאום מגיע. אתה לא יכול לתכנן את זה. וגם המשיח בא בעשה הדעת. אומר רבי נתן, הכל בעשה הדעת, כי על פי רוב הרווח בפרנסה של האדם, באים בעשה הדעת. אם ישים ליבו לזה, על כן מי שרוצה לחוס על חייו, שלא ייגע לריק ולא ילד לבהלה, להשתדל להתגבר מאוד על ריבוי מחשבותיו ותחבולותיו, רק לתלות עיניו למרום בכל עת, כמו שכתוב, אך לאלוקים דומי נפשי, כי מי לא תקוותי. טוב, וכתוב גול השם כולה. טוב, כי באמת אי אפשר להבין דרכיו ויתברך כלל, איך הוא מתנהג עם כל האדם בפרטיות, והשינויים שאומרים על האדם, אני קופץ, כי שלא יברחו לי כולם, טוב? על כן אומר, אין שום עצה ותחבולה, להינצל מפגעי העולם, כי אם על ידי תפילה ותחנונים, שהרבה להתפלל בכל יום. על זה הלוואי והייתי יכול להעריך. רבי נתן מברסלב, כן? זה שמעתי את החידוש הזה מאשתי שתהיה את הרחמים. אז, רבי נתן מברסלב, הוא התבודד, לא היה לו פרנסה, הלך להתבודד מה שעולם, אמר כשבור, אתה יודע, ודאי שמה שאין לי פרנסה, הכל בצדק, לא מגיע לי פרנסה, אין לי שום טענות עליך שאין לי פרנסה, ובוודאי בטח החטאים שלי, הם סגרו לי את הפרנסה, הכל אמת, אבל עד שאדם נהיה איש כשר, צריך הרבה להתמהמה, הרבה שנים צריכים לחכות, בינתיים, איך אני אהיה איש כשר אם לא יהיה לי פרנסה, תן לי בינתיים פרנסה, תן לי, על החשבון, כאילו אני אתן לי הלוואה, אני אעשה לך אחר כך שאני יש קשר. הוא התפלל תפילה כזאת, באותו רגע שהוא התפלל בשדה, סוחרים
דיברו עם אבא של רב נתן. אמרו לו, שמענו יש לך כזה בן, בן תלמיד חכם, למה אתה לא עוזר לו? בוא תן לו איזה סכום, נפתח לו איזה עסק, והתפרנס מזה, מהתפילה הזאת התפרנס, לא זוכר כמה שנים, הרבה שנים. אני חושב, 14 שנה אני לא רוצה לטעות. בתפילה הזאת, תפילה הזאת, פעם אחת, התפרנס לזה הרבה שנים. אני חושב שבערך 14 שנים. אז אשתי שתהיה אמרה, שכל פעם שהולכים להתבודדות, אז היא מחזק את עצמה. האדם מתפלל, אבל כבר השם, הוא לא ידע על נתן שהסוחרים דיברו אבא שלו ועשו. הוא מתפלל. האדם חושב לדאוג, לתרוץ, להתחיל להתאמץ. מה לך את המסך? לשדה. זה לא שדה, השם כבר יעשה לך את העבודה. שמה לך לרוץ? נתן לא רץ. הוא לא היה הולך לדבר עם אבא שלו בלי להתפלל. אבא שלו אמר, יאללה, לך, תפסיק, תפסיק. גידלתי אותך כבר. אמרנו, יאללה, מה? כשאתה כבר גדול, תדאג לעצמך. מה היה אומר לו? כשהוא התפלל, אז השם כבר יש לו את הדרכים. אתה תתפלל, השם כבר יסדר לך פה, יסדר לך שם, ידאג לך פה, ידאג לך שם. רק להרבות בתפילה. להרבות, אומר רב נתן, אין שום עצה ותחבולה לנצל בפגיעי העולם, כי אם על ידי תפילה ותחנונים, שירבה להתפלל בכל יום, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, עולם יקדים אדם תפילה לצרה, וכל שכן כשבא עליו כבר איזה צרה, אז מה העצה? רק תפילה. עוד תפילה ועוד תפילה. אכן, ממש כולם נזכם את השם, חזד השם. רק עוד דבר קטן, מישהו סיפר לי, שאיזה פלוני, איזה מקום בארץ, אי שם בארץ, בצפון, צפון הארץ, הוא לא שילם שכר דירה, לכמה חודשים, והבעל הבית מצטער. אז מי שסיפר לי, אמר לי, תראה, הוא אנוס, אלו, אמרתי לו, הוא לא אנוס, הוא כפוי טובה. הוא לא אנוס. אם אדם לא משלם חוב בזמן, כל שכן שכר דירה בזמן, הוא לא אנוס, הוא כפוי טובה. כי אם הוא לא היה כפוי טובה, הוא היה עומד ומתענה לפני השם. כשהייתי בעל חוב, הייתי אומר, חשבו, אין לי פה ללכת. אין לי פה ללכת. אין לי. אני עומד אצלך ומתענה לפניך, אז תרחם עליי. והיה עומד ומתענה, ואם לא, גם היה הולך מעלווה מפה, מעלווה משם, עושה, הוא לא מצייר שום בריאה. יהודי יתן לך דירה לגורבת. תראה דירה לגורבה. מה זה, אתה תחזור לו, ראית הטובה, לא תשלם לו? למה נכנסת? אם לא היית נכנס, נכנס מישהו אחר, שמשלם לו בזמן. אתה מצייר את היהודי. ואיך תצליח כשאתה מצייר יהודי? ההקפדה שלו כבר סוגרת לך את המעגלים. אם יש לך כבר אפשרות שתקבל איזה מעגלים. אבל אדם, אין דבר כזה דבר לא יכול לשלם. הוא כפוי טובה. אם לא היה כפוי טובה, היה עושה כל מאמץ. רבי מורי, רבי איזה בלנת שיהיה. בירך ימי אומר. הוא פעם היה בעל חוב. היה שעות ביום גלגל חובות. שעות ביום. מלווה מזה, אפילו ליום היה פוגש אותי, אומר לי, שלום. יש לך כמה כסף, אפילו ליום אחד. ליום אחד? אני חושב בעצמי, מה ליום אחד? עד שאני אתן לו צריך להזיר לי. לא הבנתי את זה, אחר כך הוא הסביר לה שפשוט. קודם כל עכשיו הוא צריך להזיר היום, אז שיהיה לו עוד יום אחד לחפש לפה להלוות עד שיחזיר לי. כמה שקורה עד היום, אני יכול יותר מיום. אבל הוא לא יחל אף אחד שנייה אחת. גם ירבה להתפלל לעשות תשובה, וגם אתה לכל מאדם בזמן. לכן כשאדם כבר נהנס, כבר מגיע למצב שכבר אין לו אפשרות כבר. אבל אם היה מתחלה, חושב, לא היה מגיע לפה. חושב, אדם לא יעשה שום חיוב, לא יעשה שום דבר שיכול לגרום צער למישהו. קושקל להיות כפוי טובה. מה שהיה, לפעמים יש בן אדם כבר, הוא מאנוס כבר, באמת כבר עכשיו כבר אנוס. אבל גם כן, אנוס שלדעת לעמוד, לצעוק שעות, ליבון השעולם, אתה רוצה שאני אבל חוב, אני מקבל את זה באהבה. רק אני לא רוצה שדקי יצטער שום יהודי. תעזור לי, שאני אבל חוב, אבל לא יצטער שום יהודי. לא יצטער שום בן אדם, זה שאני צריך להיות בן חוב, בסדר. מקבל את זה באהבה, תחם עליי. אבל שאני אתן לכל בן אדם הזמן, שאני גלגל את זה בקלות, עשו את זה חסד, שעות יעמוד, תחנן. אם אדם יש לו הרגשה שהוא לא יכול להיות כפוי טובה, הוא לא יעזור את התפילה עד שייתן לכל בן אדם הזמן שלו. לכן כל מה שאנחנו אומרים רק לחזק. לא להחליש, כי אמרו לי, את דבר עוד פעם בן אדם חברו וזה. אז במה שאני מבקש בכם סליחה שדיברתי בכל אופן ככה, גם התחזקנו קצת. נו היוך. להזמנת קלטות יש להתקשר 052-240-696. וכן ניתן לתרום לישיבה או לעשות הוראת קבע בטלפון 053-372-280. אשרי מי שיזכה לקחת חלק עמנו בעבודת הקודש של ההפצה. אשרי חלקו בעולם הזה ובעולם הבא.